כלומר, יש משהו בבטן, גם הבטן הרכה, יש המון ביטויים שקשורים לזה. ואם נלך לעולם הרוחני, צ'קרות, אז הצ'קרה השנייה, זה צ'קרת המין, וזה הצ'קרה שמדברת על העולם הרגשי שלנו. הכל מתנקז פה בדיוק מתחת לטבור, בחלק הזה שאחרי הלידות הוא כזה נשאר כזה. וגם אם נלך לעולם המדעי, אז בתוך מערכת העיכול, המערך ההורמונלי יש קשר ישיר בין העולם הרגשי למערכת העיכול. זאת אומרת, קורה אירוע של סטרס, יש לנו כמה דוגמאות מהתקופה האחרונה, זה לא שהגוף והנפש משפיעים אחד על שני, הם אחד. אוטומטית, יש סטרס, מערכת העיכול נסגרת. כן. אז יש כאבים, או יש נפיחות, או יש שלשול, או יש תופעות בטן. אז הכל, והבטן הנשית, או הרחם, היא המקום שבו אנחנו מכילות גם את הכל. זאת אומרת, יש כל כך הרבה רבדים שאצל אישה נמצאים באזור הבטן. טוב, שרלי? Yes. את שמחה? כאילו, מה את מרגישה בקשר לצילום הזה עכשיו? קודם כל מסקרן אותי, כאילו אני חיכיתי לזה מאז שדיברנו על זה, אמרתי, אם תשלח לי את השאלות או לא תשלח לי את השאלות, כי אני זוכרת שדיברנו על הדילמה שלך כן או לא, ובעיקר מסקרן אותי, לראות לאן תקחי את זה ומה יצא וכזה. אותי זה ממש מסקרן ומשמח. מה זה תודה שפינית לי את הזמן? כיף. אז אני רוצה שתפתחי להציג אותך ולספר עלייך מי את ומה את עושה בחיים. אז שמי הדס אור, אני דיאטנית קלינית, תואר שני בתזונה, בריאות והתנהגות, שזה בעצם כל ההקשר בין התזונה להתנהגות שלנו, ובאמצע הרגשות שלנו. מעבר לזה אני מאמנת בגישת NLP ומיינדפולנס. בעצם למדתי קואוצ'ינג ולמדתי NLP ומיינדפולנס, ואני משלבת את העולמות האלה. ואני מנחת קבוצות, הרבה מאוד שנים, ומדריכת כושר. אני 14 שנים סך הכל כאילו בתחום של הכושר והתזונה, ויש לי גם את הקליניקה שלי בבית, שבעצם החזון שלי או המטרה שלי זה לעזור לאנשים להרגיש טוב יותר, לשפר את איכות החיים שלהם, דרך התזונה והבריאות. ויש לי עסק שבעצם מתמחה בפיתוח והנחיה של סדנאות אורח חיים בריא, לעובדים בארגונים, בחברות ובקהילה. אז אני עושה כל מיני דברים מעניינים. ובעצם ממה שאני שומעת על הידע שאספת, זה נשמע שאת לא רק מדברת על אורח חיים בריא ותזונה מבחינת הגוף, נכון? אלא אני מניחה שאת משתמשת בכלים של מיינד ותודעה בשביל להפוך את זה לאיזשהו משהו שהוא יותר שלם. אז העסק שלי נקרא להזין את עצמי בטוב. אז להזין את עצמי בטוב זה החל מהמילים שאני אומרת, או התוכן שאני צורכת, אם זה החדשות, המדיה, והאנשים שאני בוחרת להקשיב להם, אם זה תוכן של השראה. גם זה נכנס לטיפולים. כי אם אני נפגשת עם בן אדם בקליניקה לצורך העניין פעם בשבוע, אז בין לבין יהיה גם ההשערה של כל מיני תכנים. אז זה ככה ברמת התודעה והמים. לא הבנתי. תחברי לי, לא הבנתי. אני אחבר מההתחלה. אז להזין את עצמי בטוב, כן. זה החל מהמילים שאני מדברת, למשל לכתוב הודעות, או לכתוב הצלחות, זה בעצם להכניס גם לתודעה שלי, וגם פיזית לסדר היום שלי, את העיסוק בדברים שעושים לי טוב ומחזקים אותי. אז זה ה-level אחד. ה-level השני זה כמובן האוכל. מה אני בוחר או בוחרת להכניס לגוף שלי. מתוך בחירה. לא מתוך זה שהדיאטנית נתנה לי תפריט ואני עושה. לא. מתוך בחירה, מתוך הקשבה לגוף. אז יש את ה-level של בכלל איך מקשיבים לגוף. מה זה השפה הזאת? אז כאן נכנס המיינדפולנס גם התרגול עצמו של נשימה.
ונכנס גם החלק הטכני של איך לתכנן את היום שלי ולנהל אותו, כך שיהיה לי זמן לעצמי. ואני לא אוכל על הדרך תוך כדי. ויש את החלק הזה של מה עושה לי טוב. תנועה, יש אנשים ששונאים ספורט, אומרת להם ספורט, לא, אני לא קוראת לזה ספורט. מה כיף לך כשאתה זז, כשאת זזה? זה לרקוד בסלון, או אם זה לצאת להליכה עם חברה, או ספינינג, לא משנה מה, משהו שכיף ונעים. אז כל המכלול הזה נכנס לתוך התהליך. בגדול זה איזשהו שילוב של גוף נפש ומה ייטיב איתי. כן. נכון? כן. מה הביא אותך בכלל לתחום הזה? של תזונה? כן. אני ספורטאית מגיל 4 בערך. רקדתי המון שנים בצעירותי, ושיחקתי כדוריד 10 שנים, כזה מכבי ראשון וזה. ובצבא הייתי קצינת אימון גופני, וקציני אימון גופני מתעסקים בהכל בצבא, לפחות אז. אז גם החלק של הרצאות תזונה. ואיפשהו תמיד, גם בתור נערה, היית רואה אותי חוזרת מאימון, מכינה לי צלחת יפה כזאת, כזה עם הסלט והחומוס והפיתה והחביתה. זה תמיד היה, לא יודעת, מתוכי מאוד מאוד מובנה ומסודר, ותמיד היה לי חשוב. והתלבטתי, האמת, בין פיזיותרפיה לריפוי בעיסוק ולתזונה. אז הלכתי לבדוק. נסעתי לבית לוינשטיין לראות איך עובדים מרפאים בעיסוק עם אנשים שנפגעו באירוע מוחי. שאלתי קצת על פיזיותרפיסטים, ואז נרשמתי. כשנרשמתי ללימודים, אז נרשמתי גם לריפוי בעיסוק וגם לתזונה. כשטיילתי בדרום אמריקה מצאתי את עצמי פשוט מייעצת לאנשים, מדברת איתם על מה הם אוכלים ומה כדאי להם לאכול, פתאום מתייעצים איתי, ואז התקשרתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, שומע, תרשום אותי לתל חי, נראה לי שזה המקצוע. וואו, איזה מדהים ללמוד בתל חי. כן, תקופה יפהפייה. מה התשוקה שלך שם, בכל מה שקשור בתזונה, אוכל? וואי, זאת שאלה מעולה. אם היית שואלת אותי פעם, אז כנראה הייתה תשובה אחרת, כי חשבתי שאני אעסוק בתזונה לספורטאים. כי זה היה שילוב מאוד ברור, כי אני מתעסקת בספורט ואוכל, והיום זה פשוט ללמד אנשים שהשליטה אצלם. כי בעולם הדיאטות יש המון איסורים והגבלות, ואנשים עוברים מתקופת סבל, כשהם בתוך תוכנית, נקרא לזה רגע דיאטה, ואז כזה, נגמר, איזה כיף, אפשר שוב להיות חופשיים. ויש בתודעה איזושהי דיכוטומיה בין או אני בסבל או אני בחופש. ואני בתהליך בעצם רוצה ללמד אותם שזה נמצא אצלם, יכולת לבחור דרך ההקשבה באמת מה עושה לך טוב. כאילו רגע, המבורגר ב2 בלילה, באמת עושה לך טוב? בוא נבדוק שנייה, אתה מרגיש טוב אחר כך או שיש לך צרבת ובא לך למות? אתה נהנה מזה או שאחר כך אתה מרגיש גם שמן ולא סקסי ואתה מתחרט על זה ומלכה את עצמך? ושם זה מה ההתרגשות שלי, כשבן אדם בא ואומר, וואי תקשיבי, כאילו למדתי לאכול את מה שאני רוצה, כי הכל מותר, אבל בדיוק בכמות שנעימה לי וממש נעים לי, ואין לי יותר גזים, ואין לי יותר נפיחות. זה הרגע שמרגש אותי. יש איזה דרך שאת עשית שמה? איתך? כן. מה? בתואר השני שלי צללתי לתוך הנושא הזה של אכילה מודעת וניהול אכילה רגשית. ואני כנראה כמו הרבה נשים גדלתי על סרטי אהבה בהוליווד, שבהם כשנשבר לך לב, מה את עושה? גלידה. אוכלת גלידה. שנים זה היה...
צבוע כזה, רע לי, אני אוכלת גלידה. וזה לא רק רע לי, מה זה רע לי? רע לי זה נורא גדול, אז בכלל... נשבר לי הלב. זה בכלל לזהות. נשבר לי הלב, אני עצובה, אני עמוסה, אני בלחץ. כאילו כל מיני רגשות נכנסו לתוך זה. והייתי בדיוק בהיריון השני, סלש אחרי לידה בתואר השני, והיה המון לחץ בבית, 2 ילדים והתואר וזה, והתבקשנו לעשות יומן אכילה. בתוך התואר, כאילו במסגרת התואר. ולהתחיל לדרג את רמות הרעב והסובה, שזה אחד הכלים שאני עובדת איתם עד היום, אחד הכלים הכי חשובים בתהליך. בכלל להבין מה הגוף שלי אומר לי כרגע, ואז לזהות איפה אני אוכלת כשאני לא רעבה. ודרך הכתיבה הזאת, שזה נורא מעצבן, זה באמת, זה סיזיפי, מתעסקת בזה המון, אבל אז יש לך מראה מדויקת, את לא יכולה להתווכח איתה גם, על איך נראה היום שלך. ואם כואבת הבטן, או אם יש משהו שלא נעים בגוף, יש לך תשובה. וזה עשה לי שינוי אדיר, איך אני מתנהלת עם עצמי. מה גילית על עצמך? כל הבאליז האלה, הבאליז, לנהל אותם. גיליתי שוואלה, לא כל פעם שאני עצובה, אני צריכה גלידה. לא, לפעמים אני צריכה חיבוק, לפעמים אני צריכה רגע שקט, רגע לסגור את הדלת, ולקחת אפילו 10 דקות לעצמי. עם הילדים זה לא תמיד אפשרי. זה לא תמיד אפשרי, אבל למדתי גם לתקשר איתם. תקשיבו, אני צריכה 10 דקות של שקט. אז זה להיכנס לחדר ולשים לי איזה מוזיקה שתרגיע אותי, ולא ללכת לאכול. כי אז, אם גם הרגשתי רע וגם אכלתי כשאני לא צריכה אוכל, אז אחר כך גם מופיעה הבושה או הרגשות השם או הכעס העצמי. זה מעגל קסמים שקשה לצאת ממנו אחר כך. כן. בואי באמת נדבר על בושה, כי זה כי בגלל זה אני פה בעצם. אני עברתי בעצמי איזשהו מסע ארוך, שבו הבנתי שאני הרבה מנוהלת מתוך בושה בחיים שלי, והבושה סוגרת אותי, משבללת אותי, עוצרת אותי מלעשות דברים שאני רוצה. והבנתי שאני צריכה להתחיל למוסס אותה בשביל להיות האדם שאני רוצה להיות, בשביל, לא יודעת, להגשים את עצמי, להגשים את החלומות שלי, להביא את עצמי לידי ביטוי, להביא את הקול שלי לידי ביטוי. ואחד המקומות הראשונים שהיה ברור לי שאני צריכה לעבור דרכם, זה המקום של הגוף שלי. תמיד, כאילו אני חושבת, בוא, אני לא מיוחדת, את כאילו, ששאלתי לך, הייתי בטוחה שתגידי לי שהגעת למקצוע הזה מתוך איזשהו פצע שהיה לך, ודווקא מאוד לא, וזה הפתיע אותי, אני חייבת לציין. כי המשפט שבאתי להגיד זה שאני כמו כל בת, אתה יודע, סטנדרטית, היא כאילו עוברת וחובה מלא אישויים עם הגוף שלי מגיל ההתבגרות בעצם, שכאילו עברתי מלהיות ילדה מאוד קטנה ומאוד רזה, ומאוד שלא מתעסקת בכלל באוכל, לפתאום ילדה עם מלא תיאבון, וכאילו, ופתאום, נגיד, אני לא זוכרת שבתור ילדה נגיד, לא הייתי, כאילו ממתקים לא היה, אני זוכרת שלא אהבתי שוקולד, זה לא היה טעים לי, זה היה מתוק לי מדי, ופתאום כאילו כיתה זין חטא אני בטירוף על שוקולד, כאילו טירוף. הגיעו ההורמונים. וכאילו הפציצו אותי, ואני לא זוכרת היה איזה יום אחד, זה היה בקיץ, לבשתי חולצה קצרה צמודה, הייתי נראה לי בכיתה ח', ישבתי על המיטה בחדר של דודה שלי, והייתה לה מראה ענקית בחדר, אני כזה יושבת על המיטה, אני מדברת איתה, פתאום אני מסתכלת למראה, פתאום אני רואה בטן. וואו. כאילו ככה, צמיג. כאילו אני יושבת ככה, פתאום אני רואה צמיג, ואני כזה, מי זאת?
מי זאת בכיתה ז'-ח'? המכוערת הזאת במראה? מה זה כל השומן הזה? כאילו, מאיפה זה בא אליי? ולא היה לי שמץ של מושג איך להתמודד עם זה. תוסיפי לזה חצ'קונים, תוסיפי לזה גשר בשיניים. גיל ההתבגרות זה כיף. תוסיפי לזה טלטלים, שכאילו אף אחד... המשפחה שלי מטולטלת והם בעצמם לא ידעו איך להתמודד עם הטלטלים כאילו... באמת. אין לי תמונות מגיל ההתבגרות. ופשוט נצרבה שם איזושהי אמונה על איך אני נראית, ושהיא פשוט ליוותה אותי כל חיי. אני ממש זוכרת שנגיד כשכזה קיבלנו, כשאנשים התחילו להוציא אצלנו רישיונות וזה, וחבר'ה לקחו אוטו, והיינו 5 אנשים, והם צריכים להיכנס לרכב 5 אנשים, ואני הייתי צריכה נגיד לשבת מאחורה. בחוויה שלי, תפסתי 2 מקומות ברכב, כאילו הייתי ממש, בחוויה שלי הייתי ממש שמנה. ובפועל? בפועל הייתי פחות, לדעתי, לא יודעת, בין 10 ל-5 קילו פחות ממה שאני היום. ושאלה שמסקרנת אותי, היו אנשים ששיתפת אותם בזה? נראה לך? זה היה שלך. No, ממש לא, אפילו לא חברות. וואו, באמת? אפילו לא חברות, ממש לא, ממש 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 התביישתי בזה. התביישתי באיך שאני נראית, חוויתי את עצמי שמנה ומכוערת. וזה נדבק עליי כל החיים, וכשהתגרשתי, אז עוד יותר, כי נוסף לכל זה גם בטן של הריון ולידה, עם כל מה שהם, סימני מתיחה ובטן כזאת שמתנדנדת לה. ולפני הגירושים הייתי מסתכלת על עצמי והייתי אומרת, מי ייקח את זה? וואו. כאילו, מה אני הולכת לעשות? אבל זה לא הפריע לך למצוא בן זוג, לצאת לדייטים או... זה מאוד הפריע לי, ואני זוכרת שלפני הגירושים גם דיברתי עם ודים, הייתי שואלת אותו, הייתי אומרת לו, תגיד, כאילו, כי אמרתי לך, אנחנו בקשר מאוד טוב, ושיתפתי אותו בחששות שלי, אמרתי לו, אני ממש מפחדת שאף אחד לא ירצה אותי, כאילו, אמרתי לו, אם היית רואה אותי ככה, נגיד עכשיו אתה לא מכיר אותי, אתה רואה אותי ברחוב, היית מסתכל עליי? ממש שאלתי את זה, והוא אמר לי, כן, כמובן שלא האמנתי לזה, כי אני בטוחה שהוא רק לא נעים לו, כן, לא נעים לו ממני, והוא רוצה לתת לי להרגיש טוב. ואני זוכרת שאחרי הגירושים, אז כמובן לקחתי רגע איזשהו פרק זמן, ופתאום היה איזה מישהו, זה היה הגבר הראשון שהייתי איתו אחרי, שהוא גבר חתיך, כאילו, את פותחת מילון לחתיך, ככה זה נראה, סבבה, גבוה, רחב, שרירי, בלונדיני, עיניים כחולות, רווק ללא ילדים, שעיר ממני גם, כאילו, באמת, יענו, שומט לסטות, סדרתי, והיינו באיזה קשר ידידותי כזה, ודיברנו בזה, וסתם כזה ישבנו, ודיברנו, ולא הייתה לי אפילו שמץ של ציפייה, כי אמרתי, הוא סתם נחמד אליי, כאילו, הוא סתם ידיד, כאילו, מה הסיכוי בכלל שמישהו כזה יסתכל עליי בכלל? ופתאום, קלאק, סוויץ' בעלילה, הוא בא, הוא מתקרב אליי, הוא נוגע בי, הוא מנשק אותי, ואני כזה, מה לעזאזל קורה פה עכשיו? איך זה הגיוני בכלל? איך זה הגיוני שהוא נמשך אליי בכלל? כאילו, ואז היה איזו תקופה, את יודעת, אני כבר 2 גרושה, ואנשים אומרים לי, כאילו, גברים, את יפה, כאילו, את נראית ממש טוב, מתחילים איתי וכזה. זה הלם בשבילי. ואני רגע תקועה עדיין, איך שומעת על לסטות. כן. סלח לי, תנסר? לא. הזעתי כולי. הייתי בשוק מהסיטואציה, בשוק, כאילו, לא האמנתי שזה קורה לי בכלל. לא האמנתי שזה הגיוני בכלל. אני יכולה לשאול שאלה אישית? ולא הייתי מוכנה להתפשט. אוקיי, זאת השאלה. לא הייתי מוכנה להתפשט. כי אמרתי,
כי אמרתי, גם אם הוא חושב שהוא רוצה אותי, אם אני אתפשט, זה הולך להיות מאוד מביך. כלומר, הבושה עד כדי כך ניהלה את הסיטואציה שגם היא מנעה ממך את ההנאה. כן. אאוץ'. כן. אז... אני יכולה עוד שאלה אישית? בטח. בינך לבינך, כשאת בעירום, נו. את אוהבת את מה שאת רואה במראה? היום יותר. אני לא יכולה להגיד שאני לא הייתי רוצה לשנות. כאילו מסתכלת והייתי אומרת, הלוואי שהכל היה קצת יותר מוצק ויותר מורם ויותר אסוף, כאילו. אבל היום יותר, כאילו, זה התחיל קודם כל מהפנים, שלא הייתי, אין לי תמונות של עצמי בטלפון, לא היה לי תמונות של עצמי בטלפון, לא היה לי סלפים, לא היה לי, רק בשנתיים האחרונות, אחרי כל מיני חוויות שעברתי, אני לא זוכרת את הפעם הראשונה שהסתכלתי, עברתי כזה ליד המראה, במקרה הסתכלתי על הפנים, אמרתי, וואלה, דווקא יש לי פנים יפות. היי, שלום. כאילו כזה, ואז זה התחיל סבבה, אני לא מקבלת את הגוף שלי, אז בוא נעשה סטייל, שאני לפחות, סבבה, לא גוף, אבל לפחות הלוק שיראה יפה, ואז התחלתי לאהוב, התחלתי להתלבש, התחלתי לצלם. זאת אומרת, מבחוץ פנימה. כן. מדהים. וזה הגיע לזה שממש לפני כמה ימים, זה היה פעם ראשונה שעמדתי כזה, רק עם תחתונים מול המראה, הסתכלתי ואמרתי, וואי, דווקא את יפה. וואי. תקשיבי, זה תהליך. אבל זה היה תחתון שהוא היה גבוה. כאילו זה, את מבינה? בסדר. כאילו הפצע הרגיש, כאילו זה הבטן. זה הבטן. ותחשבי על זה, קודם כל זה תהליך ריפוי באמת מדהים. ותחשבי על הבטן, הבטן הרי זה המוח הרגשי שלנו. אוקיי. יש, גם כאילו תחשבי על זה בתרופות סבתא, או כאילו בכל מיני משפטים שאנחנו אומרים, כאילו אל תשמור בבטן, או אני לא יכול לעכל את זה, אני לא יכולה לעכל את זה. הרבה פעמים אנחנו אומרים את זה על מילים או על אירוע שקורה. כלומר, יש משהו בבטן, גם הבטן הרכה, יש המון ביטויים שקשורים לזה. ואם נלך לעולם הרוחני, הצ'קרות, אז הצ'קרה השנייה, זה צ'קרת המין, וזה הצ'קרה שמדברת על העולם הרגשי שלנו. הכל מתנקז פה בדיוק מתחת לטבור בחלק הזה שאחרי הלידות הוא כזה נשאר כזה. וגם אם נלך לעולם המדעי, אז בתוך מערכת העיכול, המערך ההורמונלי יש קשר ישיר בין העולם הרגשי למערכת העיכול. זאת אומרת, קורה אירוע של סטרס, יש לנו כמה דוגמאות מהתקופה האחרונה, זה לא שהגוף והנפש משפיעים אחד על שני, הם אחד. אוטומטית, יש סטרס, מערכת העיכול נסגרת. כן. אז יש כאבים, או יש נפיחות, או יש שלשול, או יש תופעות בטן. אז הכל, והבטן הנשית, או הרחם, היא המקום שבו אנחנו מכילות גם את הכל. זאת אומרת, יש כל כך הרבה רבדים שאצל אישה נמצאים באזור הבטן. ובואי, גם אני, בטן שלי לא חזרה להיות מה שהיא הייתה לפני הלידות, עם היוגה והריקודים, היא לא. וזה חלק מהתהליך לקבל את מה שיש, לאהוב מה שיש כרגע. וזה לא אומר, אגב, שאנחנו בכל מחיר נגיד, אני ככה ואני לא משנה. לא. יש דברים שלא נוחים לי,
אז אני כן אפעל לשנות אותם, אבל מתוך אהבה. אליי. זהו, זה הקטע, מתוך אהבה. כן. את יודעת, היה תקופה מסוימת, שהתחלתי לעשות איזושהי עבודה של קצת יותר מודעות למה עובר עליי ומה הפעולות שאני עושה, למה אני עושה אותם, ופתאום קלטתי שכשאני באכילה שהיא לא מבוקרת או לא מתוך רעב, זה ממש אקט של ענישה. ככה אני מענישה את עצמי. או שאני לא שותה מים, אני מרגישה צמא ואני לא אכניס לגוף שלי מים. כאילו, למה? ופתאום מה המים דווקא? יש, כאילו, זה אקט של ענישה אצלי. למה מים דווקא? כי אני יודעת שזה משהו שייטיב איתי, ואני לא אתן, אני לא, כאילו, משהו מאוד כוחני שאני מפעילה על עצמי. אני כבר לא שם, כן? אני כבר לא... איך ישר דאגתי להגיד את זה? אבל יש משהו מאוד כוחני, אני שמה לב, בבחירות שלנו בהקשר של אוכל. הרבה פעמים זה גם הפוך על הפוך. תן דוגמה. יש אנשים שאני, תוך כדי הטיפולים, אנחנו מזהים איזושהי נקודה של אכילה רגשית. כמו שאת אומרת, אנחנו דרך השיחה מזהים, כאילו, היית רעב שם, היית רעבה שם? לא, בעצם לא הייתי רעבה. אוקיי, אז מה קרה? שם אנחנו מזהים שהיה איזשהו אירוע רגשי. ואז, אחד התהליכים שהם לאו דווקא קשורים לתזונה, אבל הם כן קשורים לניהול רגשי, זה לזהות את הרגש. להבין מה הפעיל אותי, אבל לפעמים הרגש הזה כל כך כואב ומציף, שאני מעדיפה לאכול, ואז לכעוס על זה שאכלתי. כאילו, מה, אני מטומטמת? עוד פעם עשיתי, הרסתי וזה. כאילו יותר קל לכעוס על עצמנו, מאשר להרגיש את הרגש ההוא הכואב. למה? כי גם זה הרגש כואב. אני מתחברת למקום הזה של הענישה העצמית. לפעמים זה נורא. יותר קל לנו להעניש את עצמנו. כאילו את זה אנחנו מכירים. כאילו עליי זה בסדר להפעיל כוח. אבל להתמודד עם זה שמישהו אחר הכאיב לי, או שאירוע אחר הכאיב לי, כאילו לפעמים הפגיעה היא מעבר ליכולת שלנו להכיל, אז אנחנו הולכים להתנהגות הזאת שאנחנו מכירים. יפה. זה יפה אני ולא יפה. חשבתי על זה שאני מצדיקה, זאת אומרת, נגיד, אצלי חוויה שהיא אצלי מאוד חזקה, שאני מאוד מתמודדת איתה, זה אמונה שאני לא מספיק טובה, או אני לא טובה, אני לא בסדר, אני לא טובה, אני גרועה, כל מיני מינים שליליות על עצמי, ואז דרך זה שאני פוגעת בעצמי דרך אכילה לא מבוקרת, אכילה מוגברת, אכילה רגשית, אז אני כאילו מצדיקה, את באמת לא מבינה מה אני אומרת? אני מצדיקה את הלא טובה, הנה גם פה אני דופקת את זה. את רואה? את באמת לא טובה. זה הגיוני למה הוא עזב אותך, זה הגיוני למה, לא יודעת מה, לקוח אמר לך בלה בלה בלה, כאילו איזה ביקורת, כאילו, את לא טובה, הנה, ואת מצדיקה את זה. אפילו את לא עומדת בפני פרוסת עוגה. אז זה באמת, יש כמה לבלים, כאילו, אנחנו נורא מתוחכמים. אז יש את הלבל הזה, בוא נצדיק איזו התנהגות, או איזה פידבק לא מוצלח, וננסה להרוס את הכל, יאללה, אם כבר אז כבר. וזה קלאסי בתהליכים של ירידה במשקל. יאללה, כבר אכלתי קרואסון, הנה עוד פעם דפקתי את זה, וללכת לזה. זה לבל אחד. ויש את הלבל היותר עמוק, של כבר אנחנו עושים עבודת עומק, ואנחנו מזהים כל מיני נקודות בחיים שכואבות לנו. כי תראה, הרבה פעמים אנשים באים לתהליך, קצת כמו שאת תיארת, מאיזשהו מקום שאני רוצה לאהוב את עצמי יותר, רוצה לקבל את עצמי, וחלק מזה זה גם הבריאות שנכנסת שם. אופייני לאנשים שהם בגילנו, או כזה יותר בוגרים כבר, בשלב יותר בשל בחיים. ואז כבר יש חיים.
כאילו, יש כל מיני דברים שאנחנו חווים, יש כאב. ואז הרבה פעמים האכילה היא כבר מנגנון שאנחנו מכירים. אני מכירה, אני יכולה, כאילו, עם הכעס על עצמי, הבושה הזאת, אני יודעת להסתדר עם זה. אבל על כאב של שברון לב, אני לא יכולה. זה גדול עליי. אפילו ברמה לא מודעת לפעמים. אנחנו יכולים להגיע לזה דרך ה-NLP ודרך המיינדפולנס, לזהות את זה. אבל ברמה הלא מודעת, לפני שבדקנו את כל זה, אני אלך לאכילה. כן. אני רגע יסתיר את הכאב הזה, כי את הבושה על זה שעוד פעם דפקתי. אני כבר רגילה לזה. אני רגילה. הבנתי. זה כמה מורכב היחסים שלנו עם האוכל בחיים שלנו. אז בעצם אני מניחה שרוב האנשים שמגיעים אלייך, הם מגיעים, אחד אני מניחה שהם לא יודעים למה הם הולכים להגיע, זאת אומרת הם באים להגיע בשביל לרדת במשקל. רובם, חלקם, כאילו הם לא בטח מכירים את מה הם הולכים לעבור איתך. עד כדי כך לא, הם בדרך כלל יוצאים כזה, מה זה? באתי לתהליך ירידה במשקל וחוויתי תהליך משנה חיים בעצם. אבל כן, חלקם באים עם כל מיני תסמינים של גסטרו, כי זה חווים, זה פוגע באיכות חיים. צרבות, גזים, נפיחויות כאלה ואחרות, או מעי רגיש, שנהיה היום לכל בן אדם שני, או באמת איזה שהן בדיקות דם לא מאוזנות, טרום סוכרת, שומנים בדם. זאת אומרת, בעיות בריאותיות לא דווקא רצון להוריד במשקל. כן. אבל גם בזה, מה שרציתי להגיד, שאני מניחה שאנשים מגיעים עם המון בושה. וגם אם זה בעיות בריאותיות, נגיד, באדם שסובל מגזים, אין בושה יותר גדולה מזה. בואי נחבר את שני הדברים, בסדר? נניח שיש גם דימוי גוף. כי בואי, הגזים גם באים עם נפיחות. הפלא ופלא, שוב בבטן. אז גם יש איזו אי נוחות. ואם נגיע לאותו רגע אינטימי, אז גם הגזים שם, איפה הלכה המיניות בחיינו? התנדפה לה, תרתי משמע. אז כן, אז מדברים בקליניקה גם על הרגלי השירותים שלנו, אבל בואי, אנשים באים קודם כל עם הבושה המאוד ראשונית של, מה, אני צריך עזרה? למה לא יכולה לבד? תראי, היא החליטה שהיא רוצה לרדת במשקל, תוך 2.5 שנייה עשתה את זה. ואני, כל החיים, עוד פעם דיאטה, עוד פעם תהליך, עוד פעם זה, אז יש איזו בושה שמתיישבת על המקום הזה של... שאני צריך עזרה. שאני צריכה עזרה, וגם דפקתי את זה כל כך הרבה פעמים, שכאילו... אני כבר לא סומכת על עצמי בכלל. לא סומכת על עצמי. וואו, כמה פעמים הייתה לי את השיחה הזאת. אז זה הלבל הראשוני. ואז יש את כל מה שדיברנו עד עכשיו עם המנגנונים, ויש את הבושה שקשורה לדימוי גוף. ואז איך מתמודדים עם זה? מה... אז לרוב, במפגש הראשון, כשאנחנו מדברים על למה באת, אז כמו שאמרת בהתחלה, הלבל הראשוני זה כזה ירידה במשקל, או לאזן בדיקות דם, או רוצה להרגיש יותר טוב, יותר כלילה, אנחנו נגיע לזה, ואנחנו לאט לאט נרד ונדבר על איך את רוצה לחוות את הגוף שלך. ואז אנשים ידברו על אני רוצה כאילו שיהיה לי קליל, שאני אוכל בואי לשחק עם הילדים, לטפס איתם. ואז יש כובד בגוף, או בין אם זה שומן או בין אם זה כי אני לא בכושר, או גם וגם. יש כזאת, כאילו הפוזה הזאת של טלפון. של הטלפון, גם ככה אנחנו כבדים כאילו. אז זה משהו שהוא מאוד מאפיין. אנשים רוצים לחוות כלילות וחיוניות וכזה שמחת חיים כזאת. ואז לאט לאט ובדרך כלל זה ייקח כמה מפגשים עד שיעלה הנושא האינטימי. כי מיניות, קודם כל זה טאבו. תמיד יעלה הנושא האינטימי? כאילו חוקרת רגע תהליכים.
אז לא בכולם, כי נדרשת פתיחות, ולא לכל אחד זה מתאים, אז את יודעת. אבל אנחנו ניגע, אגב מיניות אנשים ישר לוקחים את זה לסקס, לא, לאו דווקא. מה? קודם כל, מיניות זה אנרגיית חיים. אז היצירתיות שלי, ואיך אני מביאה את עצמי לידי ביטוי, איך אני מבטאת את ההתלהבות שלי ביום. נראה לי גם שמיניות זה כאילו להרגיש נוח בגוף של עצמי. כאילו איך אני הולכת ברחוב, או איזה בגד אני מעיזה לשים. בול. אז למשל, אחד מהתהליכים יכול להיות, התחלת גם את ככה להגיד את זה על המראה. אחד מהתהליכים יכול להיות באמת כמה דקות ביום. עירום זה שלב מתקדם, זה יכול להיות בהתחלה רק להסתכל ולמקד את המבט שלי על מה אני אוהבת בגוף שלי. ולהסתכל על כל המכלול. לא להסתכל רק על הבטן, על העיגול הזה שלא בא לי בטוב. מבצבץ לו. בדיוק, ולא להסתובב בדיוק בפרופיל. במבט יותר אוהב כזה, יותר מבט כזה של... ואז אנחנו נגיע בואי כאילו, ללטף את עצמי. עם הקרם גוף, בלי הקרם גוף, אחרי מקלחת, כאילו שנייה בכלל לחוות את הגוף שלי. וריקוד זה עוד כלי שאני עובדת איתו בקליניקה. שוב, ככה גם לאט לאט, אבל מי שפתוח לזה, בכלל לנוע רגע, כי רוב האנשים אם הם יעצמו עיניים, ולא יחשבו על איך זה נראה, בטבע שלנו אנחנו אוהבים לרקוד, כאילו נולדנו עם פן כזה ועם רצון לזוז, ואנחנו מקבים אותו, כי זה לא נראה טוב, כי אנחנו למדנו שזה צריך להיראות איכשהו. אז גם את זה אנחנו יכולים לחוות ביחד, ורק לבדוק איך זה מרגיש בגוף כשאני כזה זזה וכזה שנייה, מאפשרת לכל מיני תחושות גם של סקסיות, לבוא עם המוזיקה. ושוב, זה לא קשור לסקס, זה קשור לאיך אני מרגישה איתי, עם הגוף שלי. ואז כשאני נהנית מהגוף שלי, אז גם גדל הסיכוי שאני ארצה להזין אותו בטוב. במים, באוכל, בשינה, כל מיני. וואי, זה ממש נכון. מעניין אותי אבל, כי יכול להיות שאני טועה בתפיסה שלי, אבל התפיסה שלי היא שאני יכולה לעזור למישהו, כשיש לי נקודת חיבור, יש לי איזושהי הזדהות, זאת אומרת, לא הזדהות מוחלטת, כן? כי אם תהיה לי הזדהות מוחלטת, אני לא אוכל לעזור, אני אשקע איתו בבוץ ביחד, אבל אני, לא יודעת, ככה תמיד חשבתי שצריכה להיות איזושהי נקודת הזדהות, שאני אוכל להבין אותו, שאני אוכל להבין את הקושי שלו, את מה עובר עליו וזה. ואז מעניין אותי לדעת, מה נקודת הזדהות שלך סביב המקום? איפה זה פוגש אותי? איפה זה פוגש אותך? כי את אמרת שכל החיים שלך, זאת אומרת, מגיל 0 את בספורט, את בתזונה, זאת אומרת, זה נשמע שזה לא אתגר בשבילך להיות, להזין את עצמך בטוב. וואו, אז קודם כל זה נושא שעולה, נגיד כשאני מנחה קבוצה, אז לא במפגש הראשון, אבל כשהם מתחילים להרגיש איתי בנוח, איפשהו באמצע כשמתחיל לעלות הכעס, יש גם כעס, למה אני צריכה לעבוד קשה בלשמור על הבריאות שלי? למה זה לא יכול להיות קל? יש כאלה שזה קל להם. וגם בתוך הקבוצה, יש כאלה שזה יהיה להם נורא קל, כי הם החליטו והם עושים, והם החליטו שהם אוכלים סלט בכל ארוחה, וזה מתקתק להם. ויש את אלה שנלחמים עם כל ביס. אז כשזה מתאפשר, זה קורה גם בקליניקה באחד על אחד, אבל בקבוצה זה נורא מגניב. אז אני שואלת, תגידו, מי בקבוצה כעס עליי, כשאני נכנסתי לפה ביום הראשון ואני רזה? אני פותחת את זה. ואז כזה, יש את המבטים האלה שאני כאילו, אוקיי. אני. ואז אני אומרת להם, תגידו, ואם הייתי שמנה? טוב, זה בעיה, כי כאילו אם את שמנה, אז אם את לא יודעת לעזור לעצמך, אז איך תעזרי לי? ואז אמרתי להם, אתם מבינים? זה לא משנה איך אני אראה. תמיד תהיה איזושהי התייחסות אליי, אבל אני לא רלוונטית בתהליך.
אז זה קודם כל דבר אחד. דבר שני... רגע, תסבירי את אני לא רלוונטית בתהליך, כי כאילו היה לך מאוד ברור עם עצמך. אבל... הרבה פעמים לאנשים קל להיות עסוקים בהשוואות. ולמה להם זה קל, ולאי זה קל, וההוא זה קל, ואני סובלת. ואז אם אני סובלת, אז מגיע לי פיצוי, ואולי הפיצוי הזה יבוא בצורת עוגת שמרים. סתם דוגמה. והנה הרסתי לעצמי את התהליך, כי נמאס לי, עייפתי. כי כשהפוקוס שלנו הוא על ההשוואות, אז אין הנאה. אם אני אחזיר את הפוקוס לממה אני נהנית ועל מה אני מודה, ומה למדתי עליי, ואיפה כן מצליח לי. כי אני זאת אני, וכל אחד בקצב שלו, אז אני אהיה בהנאה מהתהליך הזה. ואני תמיד אומרת, אחת המטרות שלי כהדס, כשאני מנחה תהליך, אני רוצה שההנאה תהיה שם. אז אני אשאל אותם, ממה את נהנית? ביום יום, איפה זה נכנס ביום יום? כי אם לא תהיה הנאה, אז מהר מאוד הם יוותרו על זה. תראי, זה תהליך שהוא מאתגר. זה שאנשים יבואו ויגידו, יש לי שיטה מעולה, 21 יום, ותרדו וזה. With all due respect, כל דבר שאנחנו נשנה הרגלים מא' לב', יהיה לנו שם מאמץ. עכשיו, מאמץ לרובנו, אולי לכולנו כי זה הביולוגיה שלנו, זה דבר שלילי. כי הביולוגיה שלנו היא לקום בבוקר, לשבת רגל על רגל על הספה ולא לזוז. אז כל פעם שאנחנו קמים, או עושים, או יוצאים מאזור הנוחות, יש שם מאמץ. והתרגלנו לחשוב שמאמץ זה דבר שלילי. זה בסדר, אפשר לדבר גם על זה, אבל יותר קל פשוט להכניס דברים שעושים לי כיף, ואני נהנית מהם. הנאה היא כוח מניע גם בעין. אני נהנית, אז גם המוטיבציה שלי יותר גבוהה, ואני פועלת מתוך איזושהי כזאת אינרציה חיובית כזאת. לעומת זאת, אם אני בסבל, אז עוד פעם אני צריכה לחתוך לי סלט, ומה אני אצא לאימון, אין לי כוח, הכל נהיה כזה כבד. ואז הסיכוי שנמשיך עם זה יורד. אז ענה? אוקיי. ואני אחזור רגע לשאלה שלך עליי, איפה זה פוגש אותי. אני עובדת בזה כל הזמן. זאת אומרת, עצם זה שאני מנחה תהליכים, בין עם קבוצות, בין עם אחד על אחד, קודם כל דורש ממני כל הזמן דוגמה אישית. מבחינתי, באינטגריטי שלי, אם אני לא יודעת לפתור את זה, איך אני יכולה לייעץ לאנשים? עכשיו, זה לא שאני מתוקנת ואין לי אכילה רגשית ואני לא עולה במשקל. יש אכילה רגשית, אני גם משתפת אותה. כי זה גם חלק מלהראות את האנושיות, וגם חמלה עצמית. כי אם בתוך התהליך המונחה או המונחת שלי ירגישו בושה שהם לא עמדו בציפיות שלי שהם יהיו מתוקנים, אז אנחנו פוגעים בתהליך. אז זה עוד לבל של בושה שלא עלה עד עכשיו. כאילו הם באים, והרבה פעמים הם חושבים שהם צריכים לעמוד בציפיות שלך. בציפיות שלי. אז קודם כל אין לי ציפיות, כי אין אצלי אסור, ואין אצלי כללים. אתם מדברים על זה? כאילו כשהם מגיעים? על הציפיות שלהם ממך? על זה שהם רוצים לעמוד בציפיות שלך? לא להחזיר אותך? האמת שכמעט ולא. אני פותרת את זה דרך זה שאין לי בעצם, תוך התהליך שאנחנו קובעים את המטרות והיעדים הראשוניים, אני יכולה לתת את ההמלצות שלי, בהתאם למצב הבריאותי, בהתאם למה אני מזהה שחסר בהרגלי האכילה של אותו אדם, ואז הוא יבחר, או היא תבחר. אני לא אמרתי, הם אמרו. אבל אז הרבה פעמים במפגש 2-3, הם כזה, טוב, הפסקתי לאכול פחמימות, אני לא אוכלת מתוקים, ואז אני שואלת, תגידי, מאיפה הבאת את זה? כאילו, אני לא אמרתי לך לא לאכול פחמימות. לא, אבל כאילו רציתי להיכנס כזה ברבק לתהליך, כזה. אוקיי, זה בסדר, מה שאת בוחרת זה בסדר גמור, רק בואי נבדוק רגע.
איך זה עבד? איך את מרגישה? זה ריאלי? זהו, עכשיו את לא אוכלת יותר פחמימות? האם את מכירה מצבים בחיים שלך שאת עוברת מ-0 ל-100? מה קורה בדרך? ואז אנחנו רגע מנרמלים, או מוצאים את דרך המלך. איזה שהם שלבים יותר מתקדמים בתהליך, אני יכולה לשתף עליי באנקדוטות קטנות, כשזה משרת. כי תוך כדי זה לא משרת שאני אשתף עליי, פוקוס יעבור אליי, לא רלוונטי. איפה כן אבל פוגשת אותך בושה? כאילו יש לך, היה לך, חווית עם הגוף שלך? סביב הגוף? לא. תראי, סבתא שלי זיכרונה לברכה, תמיד הייתה כזה כושר והמשקל, זה תמיד היה אישיו שלה, ואני זוכרת עצמי בתור צוציקית ישנה אצל סבא וסבתא, וכמה לגלעד ינקלביץ' ב5 בבוקר משקולות. אז זה תמיד היה מאוד מאוד, כאילו ההתעסקות עם המשקל והגוף תמיד הייתה, ותמיד הייתה לי רתיעה מהשמנה, כאילו... פחד? פחד מהשמנה? לא, אבל אני זוכרת את עצמי בתור טינג'רית יושבת ומסתכלת על הרווח של הירכיים, לבדוק אם יש או אין או כאלה. אני חייבת מים, שנייה, סליחה. את יודעת מתי זה התחיל לי השיעול? זה לא מעכשיו? את יודעת מי זאת דקלה חג'בי? בטח. אוקיי, אז היא הראשונה שצילמתי ביום רביעי. על כסף. והיא גם מטפלת בטטיילינג. כשפגשתי אותה הייתי אחרי לילה שהייתי בו מאוד לא בטוב, שהוא שברון לב. אמרתי לה שאני מפחדת להיחשף, מפחדת להיות באור הזרקורים, מפחדת להיחשף. בגלל זה גם היה לי מאוד, בגלל זה נגיד גם הפסקתי את המסלול הנחיה בהומניקיישן. וואלה. ונשמע שאת עושה ריפוי עם עצמך בעסק החדש שלך. מאוד. ואז אמרתי לה, אני ממש, עכשיו גם הרעיון הזה הוא היה לי, התבשל אצלי הרבה זמן, ופחדתי להוציא אותו לפועל. וואלה. וברגע שהתחלתי לדבר על זה עם אנשים להוציא אותו, אז כולם אמרו לי, כן, כאילו אני אקום עוד שנייה, כאילו, רק בואי, רק תעשי, כאילו, ואני זה, אז אמרתי לה, אני ממש מפחדת להיחשף, אז אמרה לי, למה? כאילו, ניסתה כזה להגיע לאמונה השלילית שמתחת, אני מפחדת שאני אגלה, מפחדת שיגלו עליי שאני, I'm a fraud, כאילו, שאני כלום ושום דבר. תסמונת המתחזה. תסמונת המתחזה לגמרי, all the way, ואני מפחדת גם לגלות את זה על עצמי. כאילו שאין בי, אין לי מה לתת. שנים אני עם תסמונת המתחזה. שנים. כמה למדתי? כאילו אני לא הפסקתי, תחשבי שאני תואר ראשון לפני 14 שנים, לא הפסקתי ללמוד עוד קורס ועוד תואר ועוד זה ועוד זה ועוד זה. וכאילו למה את לא פותחת? מה יש לך? למה את צריכה עוד ללמוד כאילו? אז גם אני. עוד תעודה וכאילו, וזה לא מספיק, ואני צריכה ללמוד עוד, זה לא מספיק מה שיש לי, זה לא מספיק. אני השלמתי עם זה השנה אגב. השנה הזו הייתה שנה שבה אמרתי, זה כלי עבודה שלי, וזה נפלא. מה רע? מה רע? מה רע עם מה? להמשיך ללמוד. לא, אין רע בלהמשיך ללמוד כל עוד את לא עוצרת את עצמך מלעשות. מבינה? אם זה כל זמן תנאי, נכון. עד שאני לא אעשה את זה, אז עד שאני לא אלמד את זה, אני לא אטפל. כן, וכל פעם אז עשיתי את זה, אבל לא, זה לא מספיק, אני צריכה, את מבינה, זה תנאי שהוא אף פעם, זה בור ללא תחתית, זה פשוט לא נגמר. ואז היא אמרה לי, טוב, בואי נשחרר את האמונה הזאת. אמרתי לה, מה עושים? אמרה לי, תעצמי עיניים, בואי נשחרר. ואז אמרתי לה, לא, עכשיו אני מחזיקה ככה את החולצה פה, בלב, כאילו בחזה, לא, היא אמרה לי, מה, למה? אז אמרתי לה, אני מרגישה שזה מגן עליי, האמונה הזאת מגינה עליי. ואז ברגע שאמרתי את זה, הבנתי מה אני עושה, אז אמרתי לה, אוקיי, בואי תשחררי את זה ממני, ואז היא שחררה, ואז היה את הרעיון והיה מדהים, יום למחרת התחיל לי שיעול פסיכי. מעניין, צ'קרת הגרון. ביטוי. זה הביטוי. ואז השאלה הראשונה שקופצת לי, וזה לא שייך לרעיון, זה איך הייתה המיניות שלך? איך עכשיו המיניות שלך?
או, גם שם יש דרך, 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 דרך. כי הם קשורות. אני חשבתי, אתמול בלילה גיליתי את זה. אני חשבתי, תראי, עברתי דרך ממש ארוכה במיניות. אני באה מבית דתי, שמרתי נגיעה עד גיל 26. לא ידעתי את זה, וואו. זה היה חטא, זה היה אסור. ואז החלטתי שכאילו, עכשיו תמיד זה עניין אותי, תמיד זה סקרן אותי, תמיד נמשכתי לזה, אבל זה היה חטא, כאילו זה הרגיש כאילו כל הזמן אני מתעניינת במשהו שהוא אסור, שאני כאילו, אני רעה שאני עושה את זה. ואז בגיל 26 החלטתי שכאילו... אגב, אני רעה זה אני לא טובה פשוט. כן, כן, כן. אבל יש בזה משהו יותר כועס, כן, כן. יותר אכזרי מאני לא טובה. חמודת. מה? למה חמודה? כי אם היינו באומניקיישן הייתי אומרת לך, היי, לא חתול, נעים מאוד. נכון, להגיד את זה בלא חתול. נכון, אז להגיד אני רעה זה כאילו... כן. ואז החלטתי שפאק איט, כאילו, ואני עושה ואני מתנסה. ולפרקים ממש נהניתי, אבל כל הזמן הייתה לי חוויה של אין לי גבולות ואני פוגעת בעצמי. כאילו באותו רגע מגניב, אבל ברגע שזה נגמר אני כזה, פשוט לא היה לי מושג עם עצמי בכלל מה הגבולות שלי, וכאילו, זה לא עושה לי טוב. מעניין. ואז התחתנתי, וגם בתוך הנישואים ומוודעים היה כל מיני, כאילו היה כל מיני זה, אבל מה שכן קלטתי זה שעם פרטנר, שאני בוטחת בו ואני סומכת עליו ואני סומכת עליי, ואני גם איתו גם עברתי דרך הריונות ולידות וגוף ואוטפיט ועניינים, וגם הייתה שם הרבה עבודה לאהוב את עצמי. אבל כשיש לי פרטנר ואני פרטנרית שלי ויש לי פרטנר טוב, אז אני עושה שם עבודת עומק שהיא מדהימה, וכאילו הגעתי שם למקומות מדהימים. זה יופי. ואז התגרשתי וכזה קצת התחלתי מחדש, אבל התחלתי מחדש מנקודה אחרת, גבוהה יותר, וגיליתי שם גם דברים חדשים לגמרי שלא ידעתי על עצמי בכלל. איזה כיף. ואתמול קלטתי סביב המערכת יחסים שסיפרתי לך, שבלי ששמתי לב, כל פעם שאני פוגעת בעצמי, זה עניין של גבולות. כאילו, יש לי עבודה עם גבולות. כאילו, אני נותנת ומרצה, לא מרצה, כי זה הרבה פעמים זה לא בא ממנו, זה בא ממני, כאילו, כי אני הבן אדם עם הרעיונות, כאילו, והיצירתיות, ואני אוהבת את זה ואני נהנית מזה, אבל יש משהו קצת אובר שאני עושה כדי לקבל אהבה, לקבל אישור, לקבל בינה, ובסוף אני נשארת ריקה. וואו, זה ממש דיפ. כן, זו הבחנה מדהימה. כן, וגם אמרת כעס, כאילו אמרת נגיד שיש הרבה כעס בתהליך, אז נגיד אתמול זה היה פעם ראשונה שהרשיתי לעצמי לכעוס. עכשיו מאיפה זה בא? קלטתי שאני כועסת על עצמי. אז ישבתי, לקחתי דף ועט ואמרתי, התחלתי לכתוב על הקשר האחרון כל מה שאני סולחת לעצמי. אני סולחת לעצמי שעשיתי ככה, אני סולחת לעצמי שעשיתי ככה, אני סולחת. ואחרי איזה 2 דפים שכתבתי את כל מה שאני סולחת לעצמי ופירטתי, סולחת לעצמי שהלכנו עם חברים שלו והיה ככה וככה ונתתי לזה לקרות, ואני סולחת לעצמי שהיה איזה ערב אחד שהיה ככה וככה ונתתי לזה לקרות. ממש פירטתי, ובאיזשהו שלב אני רואה שהכתב מתחיל להיות, אמרתי, אני סולחת לעצמי, את לא סולחת, את כועסת, את ממש ממש כועסת. אז התחלתי, אני כועסת שככה ואני כועסת שככה ואני כועסת שככה, וכאילו ממש היה מלא זעם על הדף, וכאילו והוצאתי, וכאילו אומייגאד, כאילו כי שנה ומשהו של כעס שלא הרשיתי לעצמי לכעוס, כי אם אני אכעס אז הוא ילך, אז אני אשאר לבד. אז כאילו אסור לי לכעוס, כאילו זה, את יודעת, וזה כזה הולך איתי way back. את יודעת, יום שישי האחרון היינו אנחנו באים כל שישי שניצלים לאמא שלי, ואחותי אמרה איזה משהו
לאבא שלי שהוא לא עשה איזה משהו בשבילה, וזה מסוג הדברים שאמא שלי נדלקת מהם ממש, ואני כזה, התחלתי לכעוס על אחותי, מה את מדברת פה? תלכי לחינוך, וכזה, ואמא שלי כאילו אמרה, מה את רוצה? ואני כזה, אני לא יכולה שתריבו, אני לא יכולה שתריבו. כאילו, פחד מכעס שווה, אין חוסר אהבה. תקשיבי, אנחנו כל כך דומות, היא מלא. את יודעת מתי ריפיתי את זה? זה היה דפוס שלי שנים, זה גם בא מהבית, זה היה חלק מהנישואים שלי. ובתור נערה ששיחקה כדוריד, זה היה המנגנון, ביטוי כעס שלי, הייתי לוקחת את כל הכעס עם הכדור והולכת לפוצץ את הקיר. ובבית, פה סדנת מהות ומקור, קלטתי שם שבעצם בבית שלנו אסור לכעוס. ואז הלכתי לפסטיבל פשוט. פסטיבל פשוט כבר לא קיים, זה פסטיבל עירום. ושחבר מאוד מאוד טוב ביקש שאני אבוא איתו. כי חייבים לבוא באיזון מגדרי. ואמרתי לו, מה אתה נורמלי? מה עכשיו פסטיבל עירום? ואני מאוד אוהבת פסטיבלים. אבל עירום ישב לי על אותה נקודה של כאילו, וואו, איך אני אתמודד עם לראות גופים בכל מיני צורות. פחדתי שזה יגעיל אותי, פחדתי שאני כאילו שלא יהיה לי נוח בסיטואציה הזאת של כל מיני צורות של בני אדם. זה אחד התהליכים הכי מרפאים שעברתי בחיי. כאילו בדרך להסכמה הסתכלתי על הסדנאות וראיתי שיש סדנאות מאוד מאוד משמעותיות. סדנאות עומק, אגב לא סדנאות מיניות, סדנאות עומק. באחת מהסדנאות לרפא את הילד הפנימי או משהו בסגנון הזה, עלה הפחד הזה שלי, שאם אני אבטא כעס אף בן זוג לא יישאר. באיזה פסטיבל עירום, אז הייתי בעירום, זה אומר שאין בגדים שמגנים, שאפשר כזה להתחבם, אין כלום. ואז נמצאתי לכאב הזה פשוט לצוף ולצאת, ובכיתי אין סוף, כמה בכיתי. וואנס זה יצא, הפחד הזה, אז הזוגיות שלי עובדת על זה, לבטא כעס. ללמד אותו להכין אותו לזה שאני כועסת כרגע, ואנחנו גדלים לתוך זה. מרתק. וואי, מה זה מרתק? כן. ודברי איתי על בושה אצלך. באוכל, בגוף בכלל או בכלל? כאילו בואי נתחיל מבכלל, ואין לזה שום קשר אצלך בין בושה לגוף? מוזר לי, כאילו אני לא מצליחה תראי, אני לא חווה בושה, אני יכולה לחוות קוסמק. סתם דוגמה, אם עליתי במשקל. כעס יענו? אי נוחות, ואז יכול להופיע שם כעס, ואיפה זה יופיע? נגיד אם עליתי כמה קילו, אז לא יהיה לי נוח, פיזית. אז נגיד בתרגול יוגה, אז ביוגה יש הרבה פיתולים. ואז כשאני אעשה את הפיתול, אז כאילו הצמיג הזה יצא, ואז במקום להיות עסוקה בנשימה ובתחושה, אני אהיה עסוקה בצמיג. וזה מעצבן אותי. מעצבן אותי שאני עסוקה בצמיג ולא בתרגול שלי. זה גם מפריע לי פיזית. כן. אני לא יכולה לעשות את אותה תנועה, כאילו באותה חופשיות. כן. וכמובן שבגד ים זה סיוט. בגד ים זה כאילו היה שנאת חיי. נו, דברי איתי. איך קונים בגד ים אחרי שאת אימא לאחד, שניים, ואז הגיע השלישי, ואז בכלל כאילו, אחרי הראשון עוד חזרתי, הגוף שלי חזר, דרכתי אירובי עד שבוע 38, אז חזרתי נורא מהר. אבל אחרי ההיריון השני והשלישי הבטן ממש לא חזרה לשום מקום, והתחלתי... לשום מקום. באמת, כאילו, והתחלתי לבש בגד ים שלם. וזה גם אישיו. אני באה לחנות, ואני מסתמרת, אני רגילה לבוש ביקיני. המוכרת אומרת לי, תקשיבי, זה פחות מחמיא לך. והאמת, היא מוכרת תותחית, כאילו, בדרך כלל הם, לא, זה מהמם עלייך, לא, נתנה יושר.
ואז למדתי לקנות את הבגדי ים הגבוהים. כזה, אוקיי, בסדר, סבבה. ואז, וואלה, בגד ים שלם יותר מחמיא, יותר הדוק. אני לא צריכה, כשאני בים עם הילדים, לדאוג שיוצא לי מפה, יוצא לי משם. וזה סבבה מבחינתך? כאילו זה עובד לך? זה... אז היו הרבה שנים שזה לא עבד. כאילו קניתי בגדי ים כאלה מאפנים, אז גם לא הרגשתי סקסית, ואני רוצה להרגיש סקסית. נגיד בעירום אני מרגישה הרבה יותר סקסית מאשר עם בגד ים. כן? כן. אבל אז מצאתי איזו חנות שיש להם בגדי ים סקסיים, שלמים. אז כזה. התחלתי לקנות אצלם. זה נקודה אחת שהיא כאילו, זה אישיו כזה. ויש כל מיני, נגיד כזה, אני אסתכל על זה ואני אגיד כאילו, טוב, מה נסגר? עם משכיבות צמיחה, ואני כאילו שאני חזקה בטירוף, אני מאוד חזקה. אבל זה לאו דווקא מתבטא עכשיו באיזה גוף כזה נורא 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 הדוק. אבל גם לא כיף לי, את יודעת? לא כיף לך? לא כיף לי, אני אסביר למה התכוונתי. פעם הייתי בכושר, הייתי הרבה יותר כזה באינטנסיבי. הייתי הולכת, הדרכתי אירובי ומדרגה וספינינג ורצתי וענפי ספורט מאוד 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 אינטנסיביים. וזה כבר לא כיף לי. כאילו הלכתי לאימון טבטה, קראת זוועת עולם הזאת? באמת, עכשיו פעם הייתי מדריכה את זה, והייתי כולי ברבק. והיום מצאתי את עצמי מסתכלת על המדריכה, ואומרת לה, כאילו ביני לביני, חמודה, אני כבר לא בצבא. מה זה? אז לא בא לי, ולא מעניין אותי להרים משקולות. אני נהנית לרקוד, ואני נהנית מיוגה. וזה גם בא לי השלמה. ואיך את מתמודדת עם המקומות, עם זה, עם הצמיג ביוגה, עם הבגד ים בים? אז גם כמו שאת אמרת בהתחלה, זה למצוא את הסטייל שלי. נגיד אני זוכרת, אני לא אשכח את זה, כשסיימתי תואר ראשון, הלכתי וקניתי מלא מלא בגדים מחויטים. אגב, כי הגרוש שלי אמר לי, כאילו לא, הייתי הולכת אז עם שרוואלים וכזה גופיות סבא, הוא אמר, את לא חושבת שאת צריכה, כאילו הגיע הזמן ללבוש יותר מבוגר, זה גם להתבגר. אז אמרתי, נכון, והלכתי וקניתי מלא מלא בגדים מחויטים, אני לא חושבת שאי פעם ראית אותי ככה. לבשתי צמוד מכנסיים, צמוד חולצה, לא נשמתי, הייתי מבלה ימים שלמים להכניס את הבטן רגע, אם אני אוציא את הבטן אז יראה לא טוב. ולקח לזה כמה שנים, עד שהייתי מסוגלת ביני לביני להגיד, וואי, לא בא לי להתלבש ככה. בא לי ללבוש יותר אפוי, כדי שאני אוכל לנשום. ואוקיי, בסדר, אז יש צמיגון. כאילו, הפוקוס שלי עבר להיות על הנוחות שלי והנינוחות שלי. כשאני נושמת, אוכל לבטא את עצמי יותר. לא צריכה להיות עסוקה, כי היא שם, הבטן שם. אבל מה, את אוהבת אותה? וואי, זה קונפליקט. ברור שאם היא הייתה שטוחה לגמרי, הייתי יותר נהנית מאיך שזה נראה במראה. אבל אני כן אשב ולטף את הבטן. ואני כן אהנה ממה שאני רואה במראה, אני נהנית ממה שאני רואה במראה. ויש אמירה כזאת של כאילו, ילדת 3 ילדים. בטן הרחם היא זו שאפשרה את זה. פעם בחודש כשיש נפיחות ואני פתאום נראית עוד פעם בחודש שלישי, זה חלק מהנשיות שלי. כאילו, כשהווסת תיפסק זה יהיה אישיו בפני עצמו, אז כל עוד היא נמצאת, כזה תודה. כאילו, תודה שהגעת בזמן ומזכירה לי שאני אישה ואני נשית כמו שאני.
אז אין לי תשובה, כאילו, את יודעת, טוטלית כזה שלי. כן, אני מתה על הצמיג שלי. אבל יש חמלה. מה שאני לוקחת מזה, זה זאת אומרת, בלי ששמתי לב, פתאום קלטתי שאני מחפשת שתתני לי תשובה של איך אני נפטרת מהבושה בחיי. ואת אומרת לי לא, כאילו זה לא עובד ככה, אבל את אומרת לי שזו דרך ושזאת עבודה, ושכאילו אולי במקום להציב איזושהי מטרה של להיפטר מזה, שגם בזה פתאום אני חושבת יש משהו כוחני, התנועה to get rid of it, כזה כאילו משהו מאוד לא, שלא מוכן, כאילו שהדבר הזה יהיה קיים, ואומרת לי לא, את יכולה להרבות אהבה, להרבות הכלה, להרבות חמלה, ואני ממש כאילו, ממש מרגישה כזה מהאנרגיות שלך, שאז הבושה היא באיזשהו מקום קצת הולכת ומצטמצמת, אבל היא תמיד תהיה שם, איפשהו, וזה בסדר, וברגע שהיא תהיה שם אז אני אסתכל על זה, ופשוט במקום לבחור בה, אז אני אגיד אוקיי, אני אביא חמלה למקום הזה. זאת אומרת, איך אני מביאה עיניים טובות, חומלות, אוהבות, זאת אומרת, להסתכל עליי במראה, אולי כמו שהייתי מסתכלת על הילדה שלי, כאילו, ומה הייתי אומרת לה. כן. אגב, הן והם קולטים הכל. כאילו, את מסתכלת על עצמך, ומספיק שהפרצוף לך עשה כזה, הכי קטן, זה נרשם. וזה כלי עבודה חשוב, להתבונן על מה היית אומרת לבת שלך, או לבן שלך, במצב הזה. ואם נסתכל עלינו כמכלול, כי אמנם, את יודעת, באת כאילו לדבר עם הדיאטנית, וכאילו פתאום כזה, רגע, האוכל זה רק כזה. אתה יודע, אנחנו מכלול, וזה רגשות אנושיים, הכעס, הקנאה, הבושה, אני לא מספיק טובה, או אני לא מספיק. חלק מאנושיות בסיסית. כשאנחנו נותנים לזה מקום, נגיד אצלי יש לי דימוי שהשתתפתי באיזושהי סדנה של ביטוי כעסים לא מזמן, לא תכננתי האמת, ואיכשהו עלה איזשהו דימוי של שדונים, כמו כל מיני שדונים שמשחקים איתי. עכשיו אם אני מנסה כזה להעיף אותם, אז הם עוד יותר, הם באים עושים לי פוקינג כזה. אבל אם אני משחקת איתם, אז הם נרגעים. מה זה משחקת איתם? בדימוי שלי, אצלי זה ביער. כשאני צריכה את השקט שלי, אז או אני הולכת פיזית ליער, או שאני עושה מדיטציה ואני מגיעה ליער. וכשהם קופצים, אז אני ממש משחקת איתם. קופצת איתם על העצים ורצה איתם. שדונים של כעס? שדונים שמבטאים כעס? של כל מיני רגשות קשים כאלה שאנחנו פחות אוהבים להרגיש. פחד, זה רגע שמאוד נוכח, וכאב, ודאגה, ואי שקט, כל מיני. הם באים לבקר. ואז אני משחקת איתם, והם פשוט כזה, כאילו כמו שאת מדגדגת כלב, ואז הוא כזה פתאום נמרח, נרגע כזה. וזה מזכיר לי שזה, הכל נובע מפה. הרגשות הטובים, והרגשות הפחות נעימים, נקרא לזה ככה. הרגשות הקשים שאנחנו לא אוהבים. כן. אבל אני יכולה לעבוד עם זה, ואני יכולה לעבוד עם זה. הכל, גם ככה קורה בדמיון שלנו, אז כאילו. אשכרה. כן. עשית לי נחת. איזה כיף. אני מרגישה ריפוי. גם הנשימה הזאת, בסוף. שאני מרגישה יותר, אני אוהבת בעצם שלי עכשיו. יותר אהבה. כן. ואני אסגור בצ'קרת הגרון, שזה הביטוי העצמי שלנו.
עצם זה שאנחנו נוציא החוצה, או בלדבר, ברגע שזה יצא, זה משחרר את הרגשות. זאת אומרת, צ'קרת המין וצ'קרת הגרון מאוד קשורות אחת לשנייה. ואנחנו נראה את זה גם כשאנחנו מבטאים כעס, וגם כשאנחנו רוצים לבטא שחרור. אגב, מה-7 לאוקטובר, לא יודעת אם את שמה לב, אנחנו הרבה יותר פולנים, יש כזה מלא. זה פיזיולוגית, דרך של הגוף לפרוק לחץ, סטרס. אז כן, אז כאילו גם ממש כזה, לתת לזה מקום, ומיניות זה עוד לבל של לבטא הנאה גם דרך הכל. כן. זה סיום סיום. הנחה. אז קודם כל אני רוצה ממש להודות לך שפינית מהלו"ז העמוס שלך. יו, זה היה כיף כל כך. תודה שפגשת אותי ותודה שדיברת כאילו באמת, זו אחת השיחות היותר פתוחות ומרגשות שקיימתי, אז תודה רבה רבה. תודה שהצעת לי, ובאמת זה היה לי ממש מסקרן, כאילו לאן ניקח את זה ומה יעלה, היה לי כיף. תודה. את רוצה לספר רגע מי שאולי רוצה לפגוש אותך, איך אפשר לפגוש אותך? כן, אז מי שרוצה לבוא לתהליך אישי בתחום של, זה יכול להיות משקל, זה יכול להיות פשוט בריאות, ומישהו רוצה לשפר את הבריאות, את איכות החיים ואת התחושה, אז מוזמנים לקליניקה. קודם כל למפגש היכרות של להכיר אתכם דרך האוכל, דרך הבריאות שלכם. התהליך הוא תהליך של 8 מפגשים, שבהם אנחנו ממש ממש בונים את החליפה האישית הזאת לפי החיים שלכם. זה ככה בתהליך האישי, ואם יותר מתאים לכם סדנאות, אז זה גם משהו שקורה, וזה משהו שהוא בבנייה, אז משאירה את זה כרגע ככה. ומגיעים אלייך דרך האינסטגרם, דרך מה? פייסבוק, אינסטגרם, טלפון. הדס אור. כן. בפייסבוק אינסטגרם זה הדס אור, דיאטנית קלינית, מאמנת בגישת NLP ומיינדפולנס, ויש שם את כל הפרטים שלי. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. היה מדהים. מדהים. יש כל הזמן פחדתי שזה לא שהוא נכבה. בסוף דיברנו על מיניות.